וושינגטון ואמריקה כולה נערכות לגרוע מכל, אלימות בעקבות הבחירות. It's definitely very eerie and unsettling. It's something we've never seen before with any other election. Our university told us to stockpile food for a week in case that we aren't able to go outside and it's not safe to walk around campus. So them saying that it's a little concerning. האזור הסמוך לבית הלבן ייסגר לתנועה ביום הבחירות. החשש, מי שאינו מרוצה מתוצאות הבחירות, יצא לרחובות. העיר וושינגטון חוותה לא מעט אלימות השנה, בעיקר אחרי הרג אזרחים שחורים על ידי שוטרים, ולכן הפעם איש אינו לוקח צ'אנס. כל החלונות כבר סגורים, כדי שאם מישהו רוצה להתפרע בליל הבחירות, הוא לא יוכל לנפץ את הזגוגיות. מוקד ההיערכות העיקרי הוא וושינגטון הבירה, סמוך לבית הלבן. מה יקרה אם התוצאות לא תהיינה סופיות ביום שלישי, וציבור מוסת ירגיש שהבחירות נגנבו? So I think it's a concern because of what's happened in the past, and I have no idea, you know. So sometimes you see even in celebrations, sometimes people get a little crazy and stuff like that too. So, you know, it's an uncertainty, you know. I do not know. השלט הזה למשל מזהיר את תושבי וושינגטון שביום שלפני הבחירות וביום אחר כך אסור לשאת כלי נשק באזור הזה של הבית הלבן. כנראה שמישהו מרגיש שהתזכורת הזאת היא חיונית. יש גם דאגה מפני שימוש בנשק. ברחבי אמריקה כבר הורגשה עלייה בהצטיידות לפני הבחירות. It's firearms, ammunition, pretty much anything associated with a firearm has been extremely hard to get in short supply. כמה רשתות שיווק הודיעו שיפסיקו למכור רובים עד אחרי הבחירות. אבל גם בלי נשק, השנה האחרונה גרמה לרבים לחשוש מהתפרצות אלימה, כזו שתבעיר את מרכזי הערים. We are taking no chances. Chicago and businesses across the city are preparing for the worst as concerns about election day unrest looms. We will take swift action. We will not tolerate looting or any other criminal behavior. חשוב להדגיש, אין התראה ספציפית על אלימות מתוכננת, אין מידע על כוונה של צד זה או אחר לצאת לרחובות. If Trump does win, I'm afraid of violence. And I don't think there's any chance that Trump won't win unless if it's massive voter fraud. אבל איש לא מוכן להסתכן, ולכן יומיים לפני הבחירות, הבירה האמריקנית נראית כעיר רפאים. נתן גוטמן, וושינגטון.